Yeah. Check this out. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. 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 אני יושבת וחושבת על המצב, הזמן זורם לאט כל כך. ממש כמו צו הראש עובד לי הפסקה. אבל בלי קו מחשבה אחת מסתובבתי בראש, עושה לי כאב גב. האם היה אז באמת? כה מיוחד, האם העם אכן היה? כה מאוחד, אומרים שאז היה אחרת. בתקופת התנ״ך כי היה נביא, כהן גדול, מנהיג לעם ולא ראש פח. העם ידע אז בדיוק. מה לעשות, אם יש שאלות או יש בעיות, ידעו מיד למי לפנות. אם הנביא נמצא בשטח. אל דאגה, כי יש לו קו ישיר למעלה עם אס-אמס מממתינה. הכל היה פשוט מאוד, לא הייתה לנו ברירה. כי מי שחטא ומי שסטה מיד ידעו מטוב מרע. אם היית רשק הקורח, מיד נבלעת באדמה. חבל שאין לנו כזה סדר פה במדינה. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. היום איש באמנותו יחיה. זאת לא סיסמה, אחד מאמין ובגלל אמתו מצדו יהרוג בלי חנינה. אומרים שיש פה בעולם צדק פואטי, אבל כשמסתכלים אחד כמו בלאדן זה נשמע קצת פתטי. חס במקרה הכל היה פה קצת אחרת. כהן גדול היה נכנס פעם בשנה לבית התפארת, ואז היה מרשה לעצמו לנשום לרווחה, כי הם ידעו שיש מי שמבקש בשבילם את הסליחה. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. ובכן מנה דר היה מראה כהן גדול. ובכן מה נהדר היה מראה כהן גדול. Hi there, everybody. My name is Rinat Gutman, and I am from the Hood in Jerusalem, right here, downtown Jerusalem, the Holy Land. I'm a rapper, as you can see. My rap is inspired by various things, my origins and our origins, and then a lot of things from the Bible. So I would like to give that special tone that I want to put in my songs and inspire each and every one of you.